بس هاي الكاس الشيء جبناه حطيت سلة משתחררים מהגוף הפיזי, זאת אומרת, אם אפשר דרך דוגמה כדי שאני אדע איזשהו חסמן לזהות את זה. הבנתי את העניין של המחשבה. אנחנו לא משתחררים, לא יכולים להשתחרר מהגוף הפיזי. תראו, זה שאלה טובה. השאלה, זה מקליט. איך משתחררים מהגוף הפיזי? הישות היחידה שרוצה להשתחרר מהגוף הפיזי זה זאת שמזוהה עם הגוף הפיזי. כי היא בתגובה לגוף הפיזי והיא מאמינה שהיא סובלת כתוצאה מהגוף הפיזי, נכון? היא הפכה את הסדר. ככה היא יוצרת בלבול. מה זה אומר? הגוף הפיזי מגביל אותי. כן, הרבה פעמים אנשים אומרים, הגוף הפיזי הוא זה שמגביל אותי. לא, ההזדהות שלך בתור גוף פיזי היא זאת שמגבילה אותך, כי אם אתה משתחרר מההזדהות, הגוף הפיזי לא מגביל בכלל, כי אתה לא גוף פיזי אז. אז לא משתחררים מהגוף הפיזי. כן? זה דבר ראשון, יש להפנים, כי מי שאת באמת, הוא אחד עם הגוף הפיזי. הוא לא נפרד. רק, נכון, מי שאת באמת, אז ניקח דוגמה, יש גוף פיזי, הגוף הפיזי לא אומר שום דבר, נכון? הוא לא מדבר. עכשיו, מי שאת זה דממה מוחלטת שלא משתנה, לא זזה, היא גם דממה מוחלטת זה אומר, לא מדבר. היחידי שמדבר זה המחשבה אני, היא מדברת הרבה. זאת אומרת, זה שני קווים מגבילים שמעולם לא נפרשים. מה? אם אתה עושה ככה, זה כאילו שני קווים מגבילים. לא, אני, אז הדוגמה זה הולכת, זה מפה לכאן. לא ככה. הדוגמה זה, יש הדממה מוחלטת, מחשבה, היא זאת שמדברת, היחידה, מספרת לעצמה סיפורים, ויש את הגוף הפיזי, כן? שהוא גם לא מדבר. אז עכשיו, בגלל שאין נפרדות באמת, כן? הדממה המוחלטת היא נמצאת בכל מקום ואין מקום שזה לא נמצא. כי היא יותר, היא לפני החלל. החלל נמצא בכל החפצים והחפצים נמצאים בחלל, נכון? זה היסוד הראשון. המקור של מי שהיה הוא לפני החלל עצמו. אז אם ניקח את זה בהיררכיה, עוד פעם באותו כיוון כזה, יש את המקור, אחרי זה היסוד הראשון חלל, אוויר, אש, מים, אדמה. בסדר? אז מה שקורה, המקור הוא נמצא בכל. המחשבה אני עכשיו הופיעה והיא יצרה אשליה של נפרדות. היא נפרדת מהמקור והיא אומרת שהיא הגוף הפיזי והיא גם המקור בתור גוף פיזי. אז בעצם ברגע שהמחשבה רואים שהיא לא אמיתית והיא גם נעלמת, החוויה היא שלא נפטרת מהגוף, לא נפטרת מהעולם. את אחד עם הכל בלי הרעיון הזה. מה זה אומר? את חווה את עצמך כדממה מוחלטת וזהו. אז לא נפטרת מהגוף. גם הגוף לא גורם לסבל. ממתי גוף גורם לסבל? אם אנחנו יושבים ועולה כאב, אף אחד לא סובל. כשהמחשבה לא רוצה את הכאב, היא מתחילה לסבול. אז אנחנו עושים הפרדה בין כאב, שאפילו כאב זו מחשבה, לבין מה שאנחנו קוראים סבל. סבל הוא כתוצאה ממחשבה על חפץ, וחפץ לא גורם לסבל. כאן אנחנו כבר עוד פעם מתחילים לעשות את היכולת הבדלה. אם אין את היכולת הבדלה הזאת, הנאורים אומרים אי אפשר להשתחרר. אני גם לא רואה איך אפשר להשתחרר. בלי להבדיל. כי זה הכל נראה אותו מטעתע.
מה זה אומר? את מדברת אליי בצורה מסוימת ואני נפגע, ואני בטוח שאת פגעת בי. התהפכו היוצרות. הרעיון שהאמונה שיש לי שאת לא אמורה לדבר ככה, היא זאת שפגע בי. רק אני בטוח שאת פגעת בי. זה הבלבול. ככה התהפכו הסדר, התהפך לגמרי. ונניח לגבי הגוף, אם אני מזהה איזשהו שינוי בגוף, זאת אומרת, אני מרגישה את השינוי הזה. אז איך בעצם מתמודדים על פי הדרך הזאת? עם השינוי? אז דבר ראשון, לשים לב שזה אטומים בתנועה מאוד מהירה, הם כל הזמן, הגוף כל הזמן בשינוי. מהרגע שהוא מתהווה עד הרגע שהוא מתקלה, הוא בשינוי מתמיד. עכשיו אין בעיה עם שינוי. מה שתראי שקשה להתמודד עם השינוי, זה הסיפור שהתודעה מספרת לעצמה סביב השינוי. היא מפחידה את עצמה סביב השינוי, כי היא מאמינה שהיא גוף פיזי. אז מה שקורה, פתאום יש איזו תחושה, או אולי יש לי, עכשיו אני אדמיין את הכי גרוע שאני יכול לדמיין. אולי, או... אז זה מה שמפחיד אותה. אפשר לשנות את הגישה. כל תחושה שקורית, כל מה שעולה, תתייחסי לזה כריפוי. כניקוי. כן? כל תחושה, לא משנה מה. אז מתוך הרגל יהיה איזו תחושה מסוימת, היא נבהלת, ריפוי. זה ריפוי וזה ריפוי, וזה ריפוי וזה ריפוי, ואז ממוססים את הפחד סביב זה. ואז גם מאפשרים לגוף, זה נכנס לתת מודע, ובעצם התת מודע אחראי על המהלכים של הגוף, עם הפרנה. אז ריפוי קורה. אז זה התייחסות. ולבחון את המחשבות שמפחידות ומלחיצות. כי אפילו השינוי, אני לא יודע מהו השינוי. ואז אני הולך ונותנים לי דיאגנוזה. מה זה אומר? מספרים לי את הסיפור עכשיו. אני מאמץ אותו, מאמין שהוא אמיתי. ואם הם לא יספרו לי סיפור, גם אם אני לא אלך לדיאגנוזה, התודעה היא הרי מלכת הסיפורים. היא תספר לעצמה סיפור, היא תמצא משהו לספר לעצמה. זה בסדר. וזה הכל סביב פחד. לפחות זה מה שזיהיתי בתוכי. הכל זה פחד. היא מבוהלת. אפילו אני רואה שהיא מבועטת. כן? זה יותר ממבוהלת. מהגוף. ממש. או, לא, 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 לא לגעת שם. לא, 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 לא. ממש היא מבוהלת. כי לא הפנתה את המבט פנימה, לא התבוננה פנימה לתוך עצמה. ברגע שמתבוננים פנימה, רואים שהבעלה היא דמיונית. רואים שהגוף, אין לו שום בעיה עם מה שקורה. אז אם אני לא אפריע לגוף, יקרה בדיוק מה שקורה. או מה שאם אני אלך לעתיד הדמיוני, מה שאמור לקרות. אז אני עוזב אותו לנפשו, או שאני אתייחס לכל דבר בגוף כריפוי. אצלי כמעט כל דבר ש... זה ניקוי. זה ניקוי וזה ניקוי וזה ניקוי וזה... זה ניקוי. זה... ריפוי. כי ניקוי זה ריפוי, נכון? כשאנחנו מנקים את ההזדהות מהמחשבה, ניקינו את האמונה הזאת, זה ריפוי. התודעה לא מבולבלת יותר. היא לא הפכה את היוצרות. אז ריפוי. וזה גם קל לזכור, אם מפנימים את זה. כל דבר, יש לכם משהו? ריפוי. ריפוי, ריפוי, ריפוי. כי, וזה באמת ריפוי. למה? כל מה שקורה בגוף, הריפוי הוא, זה מעורר מחשבות בתוכי. עכשיו, או שאני אבחן אותם, זה הריפוי האמיתי, או שאני אמין שהם אמיתיות. בשביל זה, כל זה קורה. כי לגוף במלא לא אכפת. אז זה קורה בשביל להתבונן על מי שבאמת חושב שזה אכפת לו. לראות אם הוא זה אני. האם זה מי שאני. האם הוא אמיתי הישות הזאת. האם הוא באמת בכלל הגוף הפיזי.
הרי אם משהו קורה לגוף הפיזי, אותה תודעה בורחת מהגוף. נעלמת. בגלל זה לפעמים אנשים חווים מוות, או חווה אירוע קרוב למוות. זיהיתי בתוכי חוויה שראיתי שהיא התפרשה לתודעה כמוות, כי נגמר האוויר, לא נכנס אוויר לגוף, ובגלל שחוויתי את עצמי, ראיתי איך התודעה נעלמה. היא פשוט נעלמה, פשט, ברחה, כמו בדיון, זהו, פשט. וזה מה שקורה. גם יש לה מנגנון, שאם כואב יותר מדי, זה מתעלפים, מאבדים את ההכרה, אז בעצם היא נעלמת, פשט, גמרנו. החלק בתת מודע במלא ממשיך להפעיל את הגוף עד שלא נדרש יותר, והתודעה שמזוהם הגוף נעלמת. אז בשביל להשתחרר מהפחד סביב הגוף, יש לנו לחקור את המחשבות סביב הגוף. אנחנו לעולם לא משתחררים מהגוף, כי אנחנו אפילו לא קבלנו את עצמנו לגוף. קבלנו או לא? כי לא קבלנו. מחשבה לא יכולה להיצמד לגוף פיזי, היא קובלת את עצמה לעוד רעיונות סביב הגוף הפיזי. כלומר, לעולם לא נקשרנו לגוף, ולעולם לא נוכל להשתחרר מההיקשרות שלא נקשרנו. כן? המחשבה אני נקשרת לעוד מחשבות על הגוף, והיא יכולה להשתחרר מהמחשבות שהיא נקשרה להם על הגוף, כשהיא תראה שהן לא אמיתיות. כשהיא תראה שהמחשבות האלה הן לא הגוף הפיזי. לכן לא משתחררים מהגוף. וזה לפעמים עושה סדר, כי אנשים אומרים, איך אני משתחרר מהגוף? זה אשליה. ממש, זה אשליה, הם בחלום. וזה נותן בהירות. רגע, אוקיי. גם בעצם לא רוצים להשתחרר מהגוף, רוצים להשתחרר מהמחשבות. מחשבות, נכון. אין בעיה עם הגוף. זה לא משנה מה המצב של הגוף, וזה לא משנה. למרות שיותר קל לפעמים לעשות עבודה כשהגוף בריא.